מתן, בוא לפה. יאללה דודי, יאללה דודי, יאללה דודי, תמשיך תמשיך, תשיא את הראש, תמשיך תמשיך. טוב, יאללה דודי, דודי דודי דודי, יאללה דודי בכל הכוח. זה נשמינו, דבי! מי זה יקזק ברצי? על הדודי! תן אותו דוד. יאללה דודי, יאללה דודי, יאללה דודי, יאללה דודי, יאללה דודי, קדימה דודי. עם הקירים. אני אבוא, אני אכנות לך את זה. כל הרוצים לקירים, כל הרוצים. יאללה קירים. יאללה דודי, קדימה, כל הכוח. קדימה, כל. יפה מאוד, יפה מאוד דודי. יפה מאוד, עוד ארבע. יאללה דודי, תמשיך! אין לו כתר.